י"ג אדר תשפ"ו, תענית אסתר. זכור את אשר עשה לך עמלק, חמינאי ומי עוד? שבת זכור. אותה שבת שלפני פורים, בא עם ישראל מקיים את ציווי התורה, זכור את אשר עשה לך עמלק. כמה סמלי, או במילים יותר מדויקות, כמה השגחה רואים, כשבדיוק באותה שבת חוסל עלי חמינאי, אחד העמלקים הגדולים בדורנו, שגם שמו מזכיר את המן, העמלק של ימי הפורים. כדי להבין בפני מה אנו עומדים, צריך להבין מה זאת מצוות מחיית עמלק. לגבי מצוות מחיית שבעת העממים, הכנעני, החיבי והיבוסי, כותב הרמב"ם שהיא לא נוהגת היום, משום שסנחריב בלבל את האומות, ואנחנו לא יודעים מי זה החיבי, הכנעני וכו'. למה לא אומרים את זה לגבי עמלק? גם שם אנחנו לא יודעים היום מי עמלקי, אלא נראה לומר שהכוונה היא למחיית מי שהולך בדרכו של עמלק. מה עשה עמלק? כתוב, אשר קרך בדרך. עם ישראל יוצא ממצרים. כל העולם כולו רואה את כוחו וגבורתו והשגחתו של הקדוש ברוך הוא. והנה בא עמלק לצנן את הכל, לקרר, אשר קרך בדרך. לא היה לו שום סיבה טבעית. לא באנו להתקיף אותו, היינו במדבר, לא היה לנו שום טריטוריה שהוא רצה לכבוד. מסירות נפש לקרר. כל העולם רואה השגחה אלוקית, והוא בא ואומר, השגחה לא השגחה, אפשר להילחם איתכם. הכל במקרה. אנחנו יודעים מקרה, אותיות רק מהשם. עמלק בא להטיל ספק. עמלק בגימטריה 240, ספק בגימטריה 240. הוא עושה זאת במסירות נפש של רשעים. הוא מוכן למסור נפשו כדי להוכיח שכל גילויי הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, אחרי כל זה אפשר עדיין לכפור בכל ההשגחה ולבוא להילחם בישראל. ומכאן אנחנו מגיעים לנקודה המבהילה. עם ישראל מבוסס על אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. כל מי שמנסה לקרר את האמונה והביטחון, לטשטש אותה או לכפור בה, הוא עצמו מעין עמלק, קטן או גדול, ואפילו אם אבות אבותיו אינם מזרע עמלק, אבל מעשיו, דיבוריו ומחשבותיו הן של עמלק. וכל מי שמסייע או שותק לאלו שפועלים כעמלק, גם הוא פועל כעמלק. אז על מי אנחנו מדברים? בוודאי תנועת הציונות ואנשים כמו הרצל, בן גוריון וויצמן, ניסו בכל כוחם להשכיח את בורא עולם מעם ישראל. ולצערנו הם הצליחו במידה מרובה. בזמן השעה, כשהיה אפשר להציל 1,000,000 יהודים בהונגריה, שרובם ככולם היו שומרי תורה ומצוות, הם סרבו. כשכבר נאלצו לעלות ארץ היהודים מארצות המזרח, הם הצליחו בפשעים לא קטנים, להעביר חלק גדול מהם על דתם, ולהפוך חלק מאלו שעזבו את התורה לפושעים. הצבא לגביהם הוא כור היתוך, שבו מחנכים מחדש את הדתיים. החינוך במערכת החינוך שלהם, אותה אני עברתי כיהודי חילוני, בעממי, בתיכון, באקדמיה, לא הקנתה לי אפילו קורטוב אחד של אמונה. למדנו תנ"ך, אך הם מסרים שהם הפך האמת. כל תקציבי העתק כדי לעשות שינוי בציבור החרדי, גיוס לצבא, תכתיבים למערכת החינוך ועוד ועוד, כל זה מעשה עמלק. מכחישים את העובדה שעיקר כוחו של עם ישראל זה בלימוד התורה, ומנסים בכל הכוח לקרר זאת. פלא בעיניי שבשלב זה של המלחמה באיראן, אנחנו יצאנו עם כזאת הצלחה, ועם יחסית מספר קטן של נפגעים, של הרוגים, כ10, טיפה יותר. השם יעזור שלא נצטרך לשלם יותר מזה. וגם אלו בציבור החרדי שהתגייסו לפעילות מכון מלדל, ליצור שינויים ערמומיים עם תקציבי עתק
בציבור החרדי הם עמלק לא קטן. מכון מנדל בגימטריה עמלק. וכן אלו שמצד אחד אומרים שחרדי שהולך לצבא ההיתוך, לא יצא משם יותר חרדי, מצד שני הם נלחמים על חוק גיוס שלפיו כן ילכו 50% מהציבור החרדי לצבא. גם הם במקרה הטוב מסייעים לפעולות עמלק. הבג"ץ בגימטריה המן, אין מה לדבר, ולצידו רוב השמאל, שונא הדת, הולכים בשיטתו. כל אחד צריך לבדוק בעצמו איפה הוא שייך לעמלק. כמו שהאמיצים שבאיראנים יצאו לרחובות ושילמו ברבבות הרוגים, כך גם עם ישראל צריך כל אחד להביט במראה. כאן אין סכנה של למות. על להביט במראה ולשאול את עצמו, האם אני לא הולך בדרך של שקר, דרך שהוקנתה לי על ידי המורה לתנ"ך, בבית ספר, או על ידי התקשורת, או על ידי חינוך בבית, לדרוס כל דוס. אנא, צפו בסרטון של אורן עברון, קוד הבריאה א', בשעה אחת תוכלו לראות שיכולותיו של הקדוש ברוך הוא הם מעל ומעבר למה שחשבתם. בהפטרת שבת זכור, שאול המלך שילם במלכותו על שלא דקדק בציווי הקדוש ברוך הוא למחות את זכר עמלק בשלמות. ואותו הגג שהוא הותיר בחיים גרם לכך שאחרי כמה דורות נולד המן מצאצאיו. ועל זה אמר לו שמואל הנביא, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. בברכת נצח ישראל לא ישקר, נלך כולנו בדרך האמת, ברכה והצלחה בפורים שמח.